לי משמלחת אביב, זכרתי לשם הרומנים של הרומנים שלו. יש מדהים. ממש, את המיטה, את העלת. אז זאת המערה, אוקיי. מערת הדודאים, הדודים, הדודים. מלא מים, ממש מלא מים, לא להאמין. איזה יופי של פינות חמד. המים נותחים מלמעלה. כן, לא. אני עושה עוד רגע מכאן, אז כולם עולה, אני עורד למעלה. זה מקום. מספרים על דרטפרים או מחולון, לא, לא, שהייתה לבד בדרך כל המימה. לא, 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 לא,